רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. רינה הבלרינה, ברוכה הבאה לעולם כתב התנועה אשכול וחמן. אני שמחה מאוד שהגעת לטייל וללמוד בארצות השונות הקיימות בעולם זה. אני מאושרת שהגעתי למקום הצבעוני והיפהפה הזה. היום בלרינות קסומות שלי נרקוד ונטייל בעולם כתב התנועה. נגיע לארצות חדשות בהן עוד לא ביקרנו. פיה קסומה, באיזו ארץ נבקר כעת? בארץ הפוזיטיבי והנגטיבי. קדימה, בואי נצא לדרך. האם זה עולם של אנשים פוזיטיביים ונגטיביים? לא בדיוק. בעולמך, משמעות המושגים של פוזיטיבי ונגטיבי קצת שונה. אדם פוזיטיבי הוא אדם חיובי, תומך ומפרגן. אדם שבוחר להיות שמח ולראות את הטוב ביותר בכל דבר. אדם שבוחר תמיד להיות עם ראש מורם ומנסה לטפס מעל כל אתגר וקושי. אדם שמסתכל על החיים בצורה חיובית, תמיד חושב קדימה. אדם נגטיבי לעומת זאת, הוא אדם בוחר להסתכל על המציאות באור שלילי. הוא רואה את העצוב והרע בכל דבר, את חצי הכוס הריקה. במקום לנסות ולעלות למעלה, הוא בוחר תמיד בירידה. פיה, האם לדעתך יש קשר בין המאפיינים של מושג פוזיטיבי ונגטיבי בעולם שלי, לבין המושגים האלו בעולם כתב התנועה? אני חושבת שניתן לראות קשר מסוים. בעולמנו מתייחסים למושגים הללו בקשר לכיווני התנועה. תנועת אברי גופנו היא מעגלית, כלומר, כל איבר נע סביב המפרק אליו הוא מחובר, ולכן ניתן בשני כיוונים, כמו בתנועת מחוג דמיוני של שעון, עם כיוון השעון ונגד כיוון השעון. בעולם כתב התנועה, כשאנו מדברים על המושג פוזיטיבי ונגטיבי, אנו מדברים על כיוון, כיוון התנועה המעגלית. כעת, נע על הבלט הקסומה שלך, תסמן את כיוון ההתקדמות והתנועה. תנועה פוזיטיבית ונגטיבית מדברת על כיוון התנועה על פי כמויות התנועה ביחס למרחב ולמישורים השונים של המערכת המתווה הכדורית. כמות תנועה אחת היא 45 מעלות של המעגל. תנועה פוזיטיבית היא תנועה הנעה עם כיוון השעון. כמו שאדם פוזיטיבי תמיד מנסה לראות את החיובי ולשאוף תמיד לעלות לשלב הבא, כך בתנועה פוזיטיבית תמיד תהיה עלייה במספרי הכיוונים. תנועה נגטיבית היא תנועה הנעה נגד כיוון השעון. לעומת האדם הפוזיטיבי, האדם הנגטיבי תמיד רואה את חייו במגמת ירידה. כך גם בכיוון התנועה הנגטיבית תהיה ירידה במספרי הכיוונים. מצוינת רינה בלרינה! לאחר שהבנת מה המשמעות של נגטיבי ופוזיטיבי בעולם כתב התנועה, נלמד על דרכי הכתיבה והביטוי של כיוון זה בסוגי התנועה השונים. בתנועה מישורית, במישור האופקי, יופיע לנו חץ מעולם האבירים. חץ ימינה המסמן את הכיוון הפוזיטיבי. חץ שמאלה מסמן את הכיוון הנגטיבי. רינה, כעת תזיזי את רגל ימין שתי כמויות בכיוון פוזיטיבי. 1, 2. רינה, תזיזי את רגל ימין כמות 1 בכיוון נגטיבי. 1. וחוזרת להתחלה. רינה, תזיזי את רגל שמאל 3 כמויות בכיוון נגטיבי. 1, 2, 3. רינה, תזיזי את רגל שמאל לכיוון 7 במרחב. חוזרת להתחלה. כל הכבוד רינה! כאשר המספר שמעל החץ ללא סוגריים, הכוונה היא לכמות התנועה. במישור האנכי יופיע לנו חץ מעולם השדונים. חץ המופנה למעלה לשמיים הוא פוזיטיבי, וחץ המופנה לרצפה הוא נגטיבי. מצד שמאל של החץ יופיע לנו שם המעגל האנכי בתוך סוגריים, ומצד ימין של החץ כמות התנועה. כעת נתייחס למעגלים האנכיים. רינה, כדי שהבלרינות הקטנות בבית יוכלו להבין את התנועה במישור זה, אבקש ממך לפנות לחזית 2. כעת, תעלי את רגל ימין 2 כמויות פוזיטיבי לכיוון 2. מצוינת. עכשיו תורידי את רגל לטונדו, כך שכיוון התנועה הוא נגטיבי. אם נתייחס למישור 6, המישור המקביל, כשהחזית נשארת לכיוון 2. כעת, תעלי בכיוון נגטיבי את רגל ימין 2 כמויות. תורידי לטונדו את רגל ימין כמות 1. מצוינת. בתנועה רוטציונית נתייחס לתנועת כל הגוף ולתנועת איבר נפרד.
כמו למשל ממפרק הירך כשאני עוברת מהעמידה השישית לעמידה ראשונה. נכון מאוד רינה. מצב רוטציוני של איבר ייכתב בסוגריים. למשל, כאשר את במצב של עמידה ראשונה בטרן אאוט, מפרק הירך הימיני יסתובב בכיוון פוזיטיבי, והמצב הרוטציוני של ירך ימין ישאף ל2, ומפרק שמאל יסתובב בכיוון נגטיבי וישאף ל6. את כיוון התנועה הפוזיטיבי ונגטיבי נסמן על ידי קשתות, כמו קשת בענן. כאשר אנו רוצים להסתובב עם כל החזית, לדוגמה בסיבוב כל הגוף מחזית 0 לחזית 3, נכתוב את כמות התנועה בלי סוגריים ומעליה קשת. עכשיו רינה, נשחק משחק. אני אוריד סימן מהשמיים ואת תבצעי. תתחילי בחזית 0. 3 כמויות פוזיטיבי. נגטיבי לכיוון 0. פוזיטיבי 7 כמויות. בלרינות שלי, שימו לב איך עושים פירואט אנדאור. כל הכבוד רינה, את ממש מצוינת. פיה יקרה, נזכרתי שכשביקרנו בארץ החתולים, סבתא באה לביקור והביאה לנו דייסה טעימה וחמימה. לחתולים הביאה קערה עם חלב, כאשר סבתא ערבבה את הדייסה, לימדת אותנו על רונדז'אם אונלר. זוכרת? בטח שאני זוכרת. הדייסה הייתה טעימה במיוחד. האם אפשר להגיד שרונדז'אם אונלר אנדאור הוא בכיוון פוזיטיבי, ורונדז'אם אונלר אנדדן הוא בכיוון נגטיבי? ברגל ימין בהחלט. ברגל שמאל הכל הפוך. בואי תנסי ותראי. אוקיי, רגל ימין עולה למעלה, ואני עושה רונדז'אם אונלר פוזיטיבי ורונדז'אם אנדדן נגטיבי, ואותו הדבר הפוך ברגל השנייה. רגל שמאל עולה ואני עושה רונדז'אם אונלר נגטיבי ורונדז'אם אנדדן פוזיטיבי. התנועה שעשית יצרה מסלול קוני. התנועה התאפשרה בשביל הרוטציה של הירך בשילוב עם כפיפה ואישור של השוק כלפי הירך. תנועה קונית פוזיטיבית עם כיוון השעון ונגטיבית נגד כיוון השעון, תוך התבססות על כמויות של כיווני המישור האופקי. רינה הבלרינה והבלרינות הקסומות בבית, לאחר שלמדתן על כיווני תנועה פוזיטיבי ונגטיבי, אתן תעברו לארץ הבאה בעולם כתב התנועה. שם תפגשו את שונית הדבורה. ביי רינה! ביי! רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. היי רינה, חיכיתי לך זמן רב בארצי היפה. בארץ זו נלמד על חוק האיברים הכבדים והקלים. חוק זה מתייחס לכל יציבה שתבחרי בלרינה יקרה. הוא מדבר על האיברים בגופנו, תוך התייחסות לאיבר שבמגע עם הקרקע, ונושא את משקל הגוף. לאיבר זה, המפעיל על הקרקע כוח שווה, למשקל הגוף כולו, נתייחס על פי החוק בארץ זו, כאיבר הכבד ביותר. אם אני עומדת על רגל אחת בפסה, היא לא יותר כבדה מהאגן שלי? איך זה הגיוני? שאלה מצוינת. בכתב התנועה אין כל קשר בין ההגדרה של איבר כבד וקל למשקל האיבר בקילוגרמים. האיבר הכבד ביותר הוא זה שבכל רגע נתון נמצא במגע עם הקרקע ונושא את משקל כל הגוף באותה התנוחה. חלוקת משקל הגוף במגעו עם הקרקע חיונית וחשובה לניתוח כיווני התנועה והפוזיציה שלנו. החוק בארץ האיברים הכבדים והקלים בכתב התנועה קובע כי כאשר האיבר כבד נע, הוא נושא עמו את האיברים הקלים יותר הסמוכים אליו באותה קבוצת איברים. כלומר, כל איבר בשרשרת יכול להיות בו זמנית כבד ביחס לאיבר שכן אחד וקל ביחס לאיבר שכן אחר. לדוגמה, כאשר אני עומדת בפסה, האיבר הכבד ביותר הוא כף הרגל שלי. השוק יותר קלה מכף הרגל ויותר כבדה מהירך. בלרינות שלי, בואו נעשה פסלים, וכך נבין את חוק האיברים הכבדים והקלים. כאשר אני עומדת בעמידה שנייה, נדמיין שמתחיל לזרום לי צבע של מים כחול ויפה מכפות הרגליים, שהן האיבר הכבד ביותר, מכיוון שהן נוגעות בקרקע ונושאות את כל משקל גופי. בסוף המים יצאו ויחפשו במסלול תנועתם את הדרך החוצה, ממש כמו מזרקה צבעוני. לדוגמה, בורה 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 בורה, ערבסק.
בורה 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 לגשר. ולדוגמה, שכיבה על הגב. כך ניתן להגדיר כל פוזיציה ותנועה בהתאם לכיוון מהמפרק הכבד אל המפרק הקל, מהאיבר הכבד אל האיבר הקל. לאחר שצבעת את הארץ בצבעים שונים בעזרת הפסלים המיוחדים שעשית, את יכולה לעבור לארץ האחרונה בתבקרי היום, ושם תפגשי את הזחל צ'יפופו. רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. היי רינה, חיכיתי לך שנים רבות. בארץ זו נלמד לצייר ציורים שונים בעזרת כפות הרגליים, על ידי ניתוקן וחיבורן לקרקע. בארץ זו נלמד לכתוב את סוגי המגעים והניתוקים השונים. צ'יפופו, בוא נתחיל עם מגע של איבר באיבר. בשמחה בלרינה יקרה, מגע בין איברים. נסמן בעזרת זוג סימנים זהה לכל מגע. הסימן יופיע בשני האיברים הנוגעים זה בזה. צ'יפופו, בוא נתחיל לצייר על הרצפה. בואי נלמד כיצד כותבים בכתב התנועה את המגע של כפות הרגליים שלך עם הקרקע. תדגימי לנו צעד וקפיצה. כל הכבוד רינה בלרינה, ממש השתלבת יפה בארץ המגעים והניתוקים. תמשיכו לרקוד בלרינות קטנות, שיהיה לכן המון בהצלחה. אני הלכתי, להתראות. לפני שנעזוב את עולם כתב התנועה, נצייר ציור עם כפות הרגליים. אתן מוזמנות להצטרף אליי מהבית, נהניתי מאוד לטייל ולרקוד איתכן. ביי! רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה. ידיים למעלה על הראש, מבט לצד מבלי לחשוש, בחצאית טוטו ורודה, רואה את עצמה במראה. ראשונה, שנייה וגם שלישית, פליה רלווה. נעבור לרביעית, חמישית, שישית, זה הכל, רק לא ליפול. רינה, בלרינה, על האצבעות ימינה. רינה, בלרינה, רק אותי לרקוד הזמינה.